אומייגאד. אומייגאד, יו גאיז. אומייגאד. אני בטירוף, אני מתרגשת. אני גם מתרגש. אז אנחנו היום החלטנו להפר את מיכל. כימלה. חצי חצי. זה הצד שלי. אל תשפטו אותנו על הרמה האיפורית שלנו היום. כי זה אתגר. אתגר. בינינו, אנחנו יכולים לשבת פה ולהפר אותה שעתיים. ברור. אז אנחנו אמרנו שאנחנו נחסוך לכם את זה, ואנחנו נעשה את זה אתגר להפר את מיכל בעשר דקות. כן. לאוסקר. חצי חצי. הבאנו פה את כל האיפור שלנו, הכל פה מונח לפנינו. הלכנו, כל אחד מאיתנו בחר מהמגירות, את המייקאפ שהוא רוצה, את הפלטה. קונסילרים. כל. מי יעשה את זה יותר טוב? אתם קובעים וגם אני קובעת. שאלה אם תצאי ככה מהבית שלי היום. בטח שכן. עשר דקות אמרתם? רגע, לא, אנחנו לא מוכנים. רגע. אני לא יכולה שזה מתחת לאכול. שלוש, ארבע, ו... יו, אז אני לוקחת פריימר של קלרין, תביא לי פלאש בום. אני עם הפריימר של גאיה. איך זה שתמיד שעושים משהו מהר, אז מתחילים לדבר מהר. אז אני עם המייקאפ של לנקום. אה, זה הספוגית שלנו. נכון. עם המברשת של אשלי וקסמן בקשי. אני עם כל הגוף. עוד מייקאפ. אני מרגישה כמו רובוט. אני פה מרגיע אותי. אני חייבת להגיד שזה הגשמת חלום ששני המאפרים הכי טובים יעברו אותי. אשלי בחיים לא יפרה אותי. נכון. וואי, בטח מלא בקשיות עכשיו, גם אני רוצה! ככה אנחנו כאלה מעברים מקצועיים, כאילו מזמן אם זה האתגר אמיתי ביוטיוב, אז אנשים היו מזמן כבר עוברים מהמייקאפ, אבל אני ואתה כאילו לא, זה חייב להיות blended fix. ברור. הבסיס זה הכל, אוקיי. אוקיי. יאללה, מיכל, יאללה, קונסילר. יאללה, קונסילר. אוקיי. אני לא יודע מה זה, אשלי הביאה לי את זה. אני לקחתי את הסטודיו פיניש קונסילר של מק. שתי דקות עברו. בגוון NW25. יואו, איך את דוגמנית טובה, היא לא זזה. אני פוחדת לזוז. בשבילי אני רוצה שהיא תעצום עיניים, זה עובד לך? יכולה לעצום את העין שלי גם? מעולה. מוש. אני חייבת להגיד שזה, מה זה נעים לי לפנים? זה מסטאז'. אנחנו עדינים נורא נורא, גם אשלי וגם אני שם לבקשה שמסתכל על אשלי כזה מהפרט מהצד. מי יותר עדין? וואי, האמת ששנינו אותו דבר. את יכולה להגיד שאני, זה בסדר. בסדר, צריכה להגיד שאני מושלמת. אימא, להצילו. בדרך כלל מאפרים צריכים להיות עדינים, נכון? יש כאלה שמה זה הורגים אותך? רגע, איפה הקונטור? אוקיי. אני חושבת שמאפרים שמתאפרים מרגישים את ה... יש להם את הטאץ' הזה ביד, את הרגש, שאני יותר נכון. כן. הייתי קצת היילייט על האף, יכול להיות שגלשתי קצת על הצד שלך, אני מצטערת. אשלי, צ'ילי. אני מצטערת. Maybelline Fit Me Powder. קונטור של מרק ג'ייקובס. אימא, לאיזה מותגים. המברשות של אשלי כמובן. בקרוב יהיה סרטון בערוץ שלי. AWB Makeup COL. אוי, אני לא מצליחה לפתוח את זה. אני חושבת שאני נושמת כבד, אם המיקרופון תפס את הנשימות שלי, אני מצטערת. מזל שדיברת על נשימות, כי אני לא נשמתי עד עכשיו. ברגע שאמרת משמעת, אני כזה... אני משתמשת בסומק של מק בגוון סיר. יו, מוקה זה אחד האהובים עליי. אני רק אלחיץ אתכם ואגיד שנשארו 5 דקות. צלליות. וואי, אני גם בצלליות. והודעה שלי חשבה לעשות את זה ב5 דקות בהתחלה. כן, כן. תציל אותי. אוקיי, אני כבר עושה את זה. בואנה, אחת הטכניקה שלנו נראה לי בדיוק אותו דבר. אין, ידעתי שתעשה את זה, ידעתי, כי זה יותר מהר לעשות ככה. אשלי, לקחת את זה בעצמך. בנקי? כן. זה. לא, אני צריך לשים חומר. איזה קריס וויז. איי, לא פה, קח משהו אחר. זה לא פייר, עכשיו עזרתי לך וזה גזל ממני זמן. יואו, איך אני טובה. צריכה להגיד לך, תסתדר. אבא, רנר. 4 דקות. וואי. 4.5 יותר נכון. לא, אני רציתי לעשות אייליינר. מה החלק שאתם הכי אוהבים באיפור? מאסקרה. וואלה? שאני הכי אוהב לעשות באיפור עיניים. את שמה למאסקרה? עוד לא. מה קורה פה? יואו, אייליינר זה יבש. אוי. הוא התייבש. את יכולה שנייה לפתוח רק כשאני אראה? סבבה. תשאי, הנה, מצוין בשבילי. אשלי לא לעשות את זה אותה. מה אתה עושה? אני שמה אייליינר. אוי, גם אני שמה אייליינר. רגע. יואו! אני עכשיו במאסקרה, משתמשת במאסקרה של סמשבוקס. השתמשתי פה בעיפרון גבות של קרן עין. מעניין מי יצליח לעשות הכל. יואו, זה ממש קשה לעשות גם חצי שפה. טוב, הגדלתי לך את השפה. וואי. שלמדתי לאחרונה. מסכנה מיכל, היא לא יכולה לפתוח עיניים, היא לא יכולה לדבר, לא כלום. ממש הגדלתי לך את השפה. מיסו, אתה תצטרך להגדיל להשלים. או לא. אהבתי את האיפה שלך. שימר, איפה המברשת היידר? לקחת לי אותה, איפה היא? משם. איפה היא? הנה. אני משתמשת בבקה שמפיין פופ. יופי, סיימתי איתי, אני סיימתי איתך כבר על זה. עזוב, אשלי! תקלים למעלה! יואו. אוי, לא, בטח, זה נמרח. היא מרמה, הם לא נותנים לי לעבוד. מאמי, to get things done.
You gotta work hard. וואי, אני מראה לך אייליינר. ידעתי. חיבלתי לו. יאללה, ניסו תתקן. אין, אי אפשר לתקן את זה שזה רטוב, צריך לחכות שזה יתייבש. מה, זהו, אתה מבטר בתחרות? לא, אי אפשר, אי אפשר לתקן משהו שמרוח. שבע שניות. אז אני מוסיפה עוד טיפונת סומק. ארבע. שלוש, שתיים, אחד. בום. אני מזיע. איזה רעש עדין זה עשה. אוקיי. אני מוכנה. רגע. וואו, אומייגאד, מה זה נראה אבל די דומה כאילו. נכון, האייליינר שלה. מה, העתקתם אחד מהשני? אנחנו ממש דומים כאילו. אנחנו האמת שאני... זה נראה כאילו זה אותו מאפר. מאוד אהבתי את החלק של העין אצל אשלי, מאוד אהבתי את החלק של האודם אצל ניסו. המייקאפ שניכם אותו דבר. תכלס, אני לא יודעת מי מנצח. אז אתם תצטרכו להחליט בתגובות. אוקיי, תרשמו לנו למטה בתגובות, מי אתם חושבים שעשה עבודה יותר טובה, אשלי או אני? אני רק רוצה להזכיר לכולם שאנחנו פה בקשיות, זה בערוץ שלי, אז בבקשה. אני גם בקשית. איזה כיף. איזה כיף. אני מאוד נהנה. שקט, אני מתייחס אליי. עידן, אם אתה רואה את זה, וואו, חתונה, וואו, אני מצלמת לבעלים שלכם. הכי נהניתי כאילו בטירוף. ממש נהניתי. גם אני. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לעשות לייק, לבדוק את הערוצים של מיכל וניסו, כי גם לשם אנחנו צילמנו סרטונים, ואנחנו כמובן נפגש בסרטון הבא. נשיקות. ביי.